פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. אם חשבתם שיהודי הוא מי שנולד לאם יהודייה, או מי שמוגדר יהודי על פי חוק השבות, כדאי שתתקדמו, מתברר שטעיתם לפחות על פי גוגל. משתמשים שהקישו השבוע בגוגל את המילה יהודי, נתקלו בהגדרה ביהודי, להתמקח עם מישהו בצורה קמצנית או קטנונית. בעקבות הגילוי, עמותת לעצור את האנטישמיות תקפה את גוגל, ובתגובה גוגל הסירה את ההגדרה ואפילו התנצלה, וזה יפה, בעיקר שזה באנגלית, אבל כשזה בעברית תודו שזה הרבה יותר גרוע וגם הרבה יותר כואב. בשבוע שעבר הגיעה קבוצת ילדות חרדיות מבית ספר בבני ברק לגינת שעשועים ברמת גן, אלא שלתושבת רמת גן לפחות אחת היה נדמה לרגע שמדובר בפלישה ובהשגת גבול, ואז זה קרה לה, בעברית כמובן. כמו תרמיטים אתם, היא אמרה להם, אל תבואו לכאן, אנחנו משלמים 4 מיליון שקלים לדירה פה, אתן לא שייכות, יש לכן את העיר שלכן, אתן לא קשורות בשום אופן וצורה, אנחנו עמים שונים, זה מקום שלנו, אל תבואו אלינו. ואז כשהמורה העמומה ניסתה לדבר על ליבה של הנאורות, הנאורות השיבה במילים הבאות, למה שאני אקשיב לך? תראי מה אתן עושות, בהמות, חוץ מלעשות ילדים אתם לא יודעים לעשות כלום, גועל נפש, ערימות, כמו תרמיטים אתם, יש לי 2 ילדים והכל בסדר, אתם אוכלים והורסים כל דבר. מאוחר יותר חברים, כשהסיפור הגיע לתקשורת, האישה הנאורה מרמת גן התבקשה לחזור בה מדבריה, והיא סירבה למרות ההזדמנות שניתנה לה בטענה, ואני מצטט, זה מה שאני חושבת עליהם. מה אעשה? אני לא מחבבת דתיים, בטח לא חרדים. זו אני עומדת מאחורי הדברים. קניתי דירה בשכונת יוקרה במיליונים, על מנת לקבל את הפטיליטיז הזה של רמת החיים שלי, אבל אני צריכה לרדת עם התינוקת שלי, ואני לא יכולה להשתמש במתקנים כל הזמן, כי יש שם חרדים. אז זהו חברים, כיוון שלא למדתי ליבה ולא ידעתי אם בהמות ותרמיטים זה אותו דבר, הלכתי לבדוק מהו תרמית, או יותר נכון, האם הבנות והנכדות שלי תרמיטות, וזה מה שמצאתי. תרמיטים, חרקים דמויי תיקן או נמלה, קטנים, חיוורים ולעיתים קרובות חסרי עיניים וכנפיים. אז נכון, זה מזעזע. אבל אחרי שאתם מסיימים להזדעזע, אפשר שאלה? חשבתם מה גורם לאישה נורמטיבית ונאורה לכנות אחים שלה בני אמה תרמיטים? אז נכון, אפשר לומר שזה בגלל תוצאות הבחירות, ושזה בגלל החשש מהפיכת מדינת ישראל למדינת הלכה, ושזו מלחמה על הבית, אבל לדעתי זו תשובה די שטחית וגם לא מדויקת, ולא בשל העובדה שעוד הרבה לפני הבחירות ועוד הרבה לפני שקמה המדינה כבר היו מאחינו היהודים שכינו את שומרי המצוות בכינויי גנאי, כמו ברנר שכינה אותנו חלאת המין האנושי או מדבר של מקק אדם. כך שאת הסיבה לתיעוב צריך כנראה לחפש במקום אחר. לדברי בעל הסולם, הרגשת הקרבה או הריחוק בין בני אדם נמדדת לפי המכנה המשותף שביניהם. לדבריו, כששני רצונות מתאחדים, נבנה ביניהם מכנה משותף, וכשהוא נבנה מתעוררת תחושה של קרבה בין שני בעלי הרצון, ולכן כשהמכנה המשותף מתעצמת יחד איתו תחושת הקרבה. לעומת זאת, כששני רצונות לא נפגשים, שוררת ביניהם אדישות, וכשהרצונות מתנגשים, מתגלה גם שנאה. לכן האישה הנאורה מרמת גן כינתה אותנו תרמיטים, בגלל שלדעתה אנחנו עמים שונים. למה עמים שונים? פשוט מאוד, כי כשאיכות החיים החומרית חשובה יותר מהיהדות, היהדות כבר לא תופסת מקום חשוב בחיים. וכשהיא כבר לא חשובה, המכנה המשותף שהיהדות יוצרת כבר לא משפיע על העולם הרגשי שלנו, וכשהוא לא משפיע, הוא נעלם. וכשהוא נעלם, הצורך באיכות החיים הופך חשוב יותר מהיהדות, וכשאיכות החיים חשובה יותר מהיהדות, והיהדות מאיימת על איכות החיים, מי שפוגע באיכות החיים הופך לאויב, גם אם הוא יהודי בדיוק כמוה, ואויבים בקלות יכולים להפוך לתרמיטים. לכן הגברת הנאורה לא הסכימה לחזור בה מן הדברים, כי היא באמת מרגישה כך, כי אצלה איכות החיים חשובה יותר מהיהדות, ואם כך היא מרגישה, איך היא תוציא שקר מפיה? שהרי ידוע שאנשים נאורים הם ישרים, ואנשים ישרים לא משקרים, הם נצמדים לאמת, גם כשהדבר לא נוח, וגם אם הוא לא נעים במיוחד, ויש לי הוכחה.
אחרי שהאירוע התפרסם בתקשורת, פנה איש תקשורת למשפחה של המורה, וביקש לקבל לידיו את הסרטון שצולם, אבל בלי טשטוש הפנים של המתרמתת. אלא שלהפתעתו המשפחה המתורמתת סירבה להעניק לו את הסרטון בטענה מוזרה. מדובר בלשון הרע, הם אמרו. למה לשון הרע? פשוט מאוד. המצולמת כינתה אותם טרמיטים, בגלל שבחיים שלה היהדות פחות חשובה מאיכות החיים, ובגלל שהיא פחות חשובה, היא לא מרגישה קרבה לילדות שהגיעו מבני ברק, ובגלל שהילדות שהיא לא מרגישה קרבה אליהם, מסכנות את מחיר הדירה שלה, הן הופכות לאויבות, ואויבות לא יכולות להיות בנות אותו עם. לעומת זאת, אצל המצולמת, היהדות כנראה יותר חשובה מאיכות החיים. לכן המתרמתת והמתורמתת וגם אני, אנחנו בני אותו עם, ובגלל שאנחנו כאלה, גם אם בן עמך מכנה אותך תרמית, אתה לא מפרסם את התמונה שלו. למה? כי האחווה היהודית חשובה יותר מאיכות החיים. מה שהאישה מרמת גן לא ידעה, זה שההיסטוריה הוכיחה שכשאצל היהודים המכנה המשותף היהודי כבר לא חשוב, אלא איכות החיים, לא רק המכנה המשותף נעלם, גם היהודים נעלמים, ואם אין יהודים תגידו אתם בשביל מה הם זקוקים לאיכות חיים. ממי למדתי את זה אתם שואלים? מפרשת השבוע כמובן. פרשת ויגש התורה מתארת את המפגש המרגש בין יוסף ואחיו, ואת הפייסנות שהוא נוהג בהם, למרות כל מה שקרה ביניהם, שנאמר, ויאמר יוסף אל אחיו, גשו נא אליי ויגשו. ויאמר, אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה, ועתה אל תעצבו ואל יכר בעיניכם כי מכרתם אותי הנה, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם. שאלתם את עצמכם, איך יוסף מצליח להתגבר על המשקעים? הלא האחים שלו בגדו באחווה, הם מכרו אותו. איך הוא מצליח להתגבר ולא להעניש אותם? למה הוא לא הופך אותם לטרמיטים? הרי הם פגעו באיכות החיים שלו. חוץ מזה, אם בכל זאת הוא בוחר לסלוח להם, למה הוא מזכיר להם את המחירה? למה הוא אומר להם, אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה? ואם הוא לא סולח, אז איך הוא מנחם אותם ואומר, ועתה אל תעצבו? והתשובה פשוטה. במפגש עם האחים שלו, יוסף מבקש ללמד על מלכודת הגלות. בגלות, כך מלמד יוסף את אחיו, ללא עזרה הדדית, תחושת קרבה ונאמנות, לא ניתן לשרוד. למה? בגלל שבגלות עם ישראל נתון תחת שלטון זרים, ללא זכויות, ללא שלטון וגם ללא הגנה, מה שאמור לפגוע אנושות באיכות החיים שלהם. וכשאיכות החיים נפגעת באופן טבעי, החלק האנוכי שבאדם הופך לחשוב יותר, ודוחק את המכנה המשותף היהודי. כשהמכנה המשותף היהודי נדחק, נפגעת האחווה, וכשהיא נפגעת, איכות החיים האישית הופכת להיות חשובה יותר מהיהדות. וכשהיהדות כבר לא חשובה, היהודי יסכים למכור את היהדות שלו תמורת פיסת איכות חיים. וזה מסוכן מלמד יוסף. למה? כי כשהיהדות עומדת למחירת תמורת איכות חיים, גם היהודים נעלמים. לכן מצד אחד, יוסף כן מזכיר את המחירה, אבל מצד שני הוא גם סולח. הוא מזכיר את המחירה כדי ללמד שיש לו סיבה טובה להתכחש לאחווה בגלל הפגיעה של האחים שלו באיכות החיים שלו. אבל הוא בכל זאת סולח כדי ללמד שכשהאחווה היהודית חשובה יותר מאיכות החיים האישית, אפשר לסלוח אפילו לאחים שמכרו אותך, ואפילו לאח שבגללו מחיר הדירה שלך יורד. הוא מזכיר את זה כדי ללמד שכשאיכות החיים גוברת על האחווה נחרב בית המקדש, וכשהיהדות והאחווה היהודית התגברו על איכות החיים, הוא ייבנה. בפרשת השבוע יוסף מלמד שכשאיכות החיים גוברת על האחווה היהודית, אפשר לכנות אחים טרמיטים. וכשהאחווה היהודית גוברת על איכות החיים, מסרבים לפרסם את התמונה שלה, ובעיקר להזכיר לדורות. שאם הוא יוסף היה מרגיש כלפי האחים שלו כמו הגברת מרמת גן, העם היהודי לא היה קם, ואם לא היה עם יהודי, לא רק ילדות מבני ברק לא היו, אלא גם גברות מרמת גן. ושהיכולת של הגברת מרמת גן לפגוש את הילדות מבני ברק מתאפשרת, רק בגלל שהוא יוסף העדיף את האחווה על איכות החיים האישית שלו.
אז זהו חברים, מה יותר יהודי בעיניכם תחליטו אתם, אבל עם יד על הלב. לאיזה קבוצה תרצו להשתייך? למי שמוכן למכור את האחים שלו בשביל איכות חיים, או למי שמוכן לוותר על איכות החיים שלו עבור האחווה? שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.